אנחנו בחוף מספר 7 באנדמן, אנחנו באנו לראות שקיעה, ועכשיו אנטולי רוצה לספר לכם כמה דברים, אבל אני אראה לכם קצת השקיעה לפני החפירות שלו. יאללה. כבודו לי. לפני שש שנים היה לי חלום. לקנות לי יהלום. היה לי חלום להגיע לאיי אנדמן. מה אתה משקר? לא ידעת מה זה אנדמן לפני שבועיים. זה אתה מבין. היה לי חלום להגיע למקום כזה כמו איי אנדמן. אני אשתי עם הילד, שילד ישחק בחול. עוד פעם. שהילד שלי יהיה בלונדיני עם פלטלים, תחריש את הילד. כזה ילד טבע כזה שישחק בחול. שאשתי תהיה יפה וזורחת ותהנה ממה שהיא עושה. ויהיה לה תחת. ויהיה לה תחת. אנחנו לא נעשה עם הסרטון הזה כלום, נכון? מה? אנחנו לא נעשה עם הסרטון הזה כלום. בטח שנעשה, זה עולה אחרי שני טוב. ושאני אוכל לעשות מה שאני רוצה, מתי שאני רוצה, ויוכל למכור קורסים אינטרנטיים לכל המרבה במחיר. מה זה החרטה הזו? חברים, לי יש את הסוד לעזור לכם להשיג את כל המטרות האלה. אם למישהו מכם יש את הרצון להיות מצליח כמוני, לא, אתה לא אמיתי. תגיד ביי ביי. וחכי. אני מראה לך את זה לחשדניסטים. ושיהיה לו ילד בלונדיני. למרות ששתי ההורים שלו אין להם שיער בלונדיני. אין להם שיער בלונדיני, הוא מאומץ סוד. מרום, זה מאומץ. 9 חודשים סחבתי אותו וקיבלתי ראייה כפולה מזה. מאומץ. תקשיבו לי. טוב, אני מפסידה את השקיעה בגלל השטוף שלך. כל מה שאתם צריכים לעשות... השקיעה, תראו מה יש כאן והוא מדבר. כל מה שאתם צריכים לעשות זה שתי דברים. א', אתם צריכים גישה לאינטרנט ואין פה. ב', אתם צריכים לישון קצת על הדברים. אתם צריכים לחשוב איך אתם עושים כסף באינטרנט. אני אלוף הארץ ואלוף העולם מקום שני בתחרות כסף באינטרנט. מה זה החרטא הזאת? לא הבנתי את הוידאו הזה. הבנתי. אני יכול לעזור לכם להגיע למקום שאתם רוצים להיות בו, לחלום את החלומו שאתם רוצים להיות בהם. להביא לפטופ לחוף הזה שאין בו אינטרנט ולעבוד בחוף הזה. ולבוא עם לפטופ לשבת פה, ובמקרה הבאתי לפטופ שאולי לכם איך אני עובד פה כאילו עם המחשב. וכל זה יכול להיות שלכם. הכאילו. זה עולה סך הכל 1,000 שקל כפול 24 תשלומים במשך 24 שנים. וכל זה יכול להיות שלכם. אם אתם איתי, תרשמו בתגובות. אני, או אתה, או תגובה אחרת. זה לא מעניין אותי כי זה נותן מעורבות לפוסט. יש שקיעה, אני מפסידה את השקיעה. אני אשלח לכם מדריך, PDF, שעשיתי... למשתמש, שגם עולה רק $100 ב-25 תשלומים. ה-PDF הוא בחינם לגמרי. המטרה שלו היא אחת. לא לעזור לכם. לתת לכם את המידע לחלום, שבעזרתו אני אוכל להגיע... אליכם, למש שלכם. אני באתי פה לצלם שקיעות. יוכל לחפור לכם במשך 5, 6, 7, 8 מיילים איך עושים כסף באינטרנט. ואתם לא תעשו מזה כסף. שהמטרה בסוף היא לא לעשות כסף. אתם תקנו משהו מהמוצרים שלי שעשיתי אותה לפני 4, 5, 6 שנים שאינם רלוונטיים כבר, אבל יהיה לכם את החלום. תודה רבה. ביי. ביי.